זאת אימא שלי. יכולים לתת לה כפיים, חבר'ה, מי שמכיר. לידה סבתא חווה עליה השלום, אבל אימא שלי תיבדל לחיים ארוכים, היא הייתה מנהלת המוזיאון במשך 15 שנה. וזה אני. בנאום הבר מצווה שלי, אני עומד פה, ממש כאן. זה אביב 1995, זה ממש שגל האופטימיות עוד היה בשיא הגובה רגע לפני שהוא התנפץ על צוק המציאות. תסלחו לי על הדימוי מהים, אני תל אביב כבר 20 שנה. אני בתור ילד הייתי הולך הרבה לעבודה עם אמא. הייתי צועד על האבנים האלה, הייתי מדמיין חיילים רומאים מלפני 2000 שנה, מטייל בחפיר, זה התעלה בחוץ, היו בפעם מים ותנינים. הייתי נכנס עם המנקה למנהרת שם, אלת, אני מצטער. רציתי לראות איך הוא נראה מבפנים. בפורים פעם ספיידרמן עשה סנפלינג משם, ואני דובבתי אותו. חומות ירושלים! באמת. הייתי מטייל לבד בשער יפו, הייתי בשוטט לשער שכם, אהבתי ללכת עם אבא שלי לראות את המסגדים באל-אקצא מבפנים. זה נשמע לכם הכל כאילו שתיתי מהמים של המעיין בליפתא, אבל אני גדלתי בירושלים בשנות ה-90. עכשיו, ירושלים של שנות ה-90 מבחינתי הייתה כל מה שישראל יכולה להיות. באמת, עיר קוסמופוליטית, כולם על כולם וזה עובד. חרדים וערבים ותיירים וערסים ופריקים. לגדול בירושלים בשנות ה-90 זה היה לראות את כל התל אביבים עולים לרגל, לשתות שוקו בארומה, לרקוד באומן 17, לאכול סטייק בשמנת אצל גיליז, להרגיש שהם בפסטיבל כאן על המדשאות של הסינמטק שלנו. לגדול בירושלים בשנות ה-90 זה ללמוד ללעוס ולא לבלוע אצל פינתי, לא להיות בררן גם ליד מי מושיבים אותך. זה לעמוד באוטובוס צפוף, לספר למשפחה של חסידים שאתה נינו של רבי יעקב יצחק מפשיסחה, ולראות איך מפנים לך מקום כמו לנגיד. זה פיתה תנור אצל שבח בצומת פת, זה ופל בלגי אצל בבית, זה קבב אצל ההוא משער שכם שהיה מוריד את הקבב מהשיפוד עם ידיים חשופות, ואתה תהית איך זה לא כואב לו, וגם כמה מהיד שלו בעצם בתוך הקבב, הטעים להפליא הזה. לגדול בירושלים בשנות ה-90 זה ללכת לצופים, כל שכונה והשבט שלה. יש לי פה נציגים משבט אריאל, חבר'ה, אני גדלתי ברמות, כן. ואצלנו ברמות כל שבת הפעילות הייתה ללכת להפגין בכביש בר אילן, כי חרדים רצו לסגור לנו את הדרך העירה בשבתות, אז היינו חומקים מחיתולים משומשים, ואז תופסים אותם וזורקים אחד על השני, ואולי אני עוזה, אבל גם בהפגנות האלה אני לא זוכר אנשים מאוד כועסים או שונאים, כאילו שני הצדדים מחויכים ואפילו שמחים להשתתף במשחק. ירושלים של שנות ה-90 זה להיכנס עם בירה לסרט בלב סמדר. זה היה הניצחון שלנו על היריבה הגדולה מהחוף. תגידו, איפה תיכנסו עם חצי ליטר גולדסטאר לאולם קולנוע? אני עבדתי בקפה סמדר, אני התחלתי בתור מתפעל עמדת הפופקורן, משם התווספו תפקידי הברמן, מוכר הכרטיסים, מנהל משמרת, הייתי זה שקורא לך גם את הכרטיס בכניסה לאולם, ובסוף גם המקרין. והיופי זה שלא עברתי בין התפקידים, הם פשוט התווספו אחד על השני, הייתי עושה גם וגם וגם, ולפעמים הסרט התחיל ב5 דקות איחור, אבל גם רק לעתים נדירות. ונראה לי שזה השיעור הכי גדול שאני למדתי מלגדול בירושלים, שאפשר גם וגם וגם וגם. עכשיו, שנות ה-90 לא נמשכו לנצח, כידוע לכם. את תחילת המילניום בירושלים אני ראיתי דרך עיניים של חייל. בדרך להשבעה בכותל כבר הסוחרים בשער יפו הסתכלו עליי אחרת. את נמל התעופה עטרות, שפעם היינו טסים ממנו לאילת, כבשנו עם נגמשים. על המסוע של המזוודות היינו משאירים את האפודים הקרמיים, בדיוטי פרי שם הקמנו את המטבח. וכך נהפכתי לשומר חומותיה הצפוניות של ירושלים. הייתי עומד במחסום קלנדיה, 8 שעות ברצף, פעמיים ביום. כל הנשים ממחסום וואץ' מוסרות דש לאמא, ואני מחייך בנימוס, מסתכל שאף אחד לא ראה. פעם בשבועיים היה איזה שלוק של הבית, של ירושלים שלי, עדיין היה אפשר לשתות ערק בבולינת ביום שישי, עדיין מסיבות 100 מטר מחתרתיות, בכל מיני חניונים. אבל זה כבר היה מעט ודחוק, והתחיל להרגיש שהחול בשעון הזה מתחיל להיגמר. בשבת אחת כזאת קבענו לצאת בערב למומנט, ובצהריים קיבלתי טלפון, הקפצה, להגיע מיידית למחנה עופר, שזה גם ליד הבית, כי מתארגנים למשהו גדול. כולם התבאסו עליי שביטלנו את היציאה למומנט בגללי, אבל בעודי מעמיס תחמושת בנגמש, הודיעו שהמומנט יתפוצץ, אז הם כבר הרבה פחות התבאסו עליי. זה בסדר, חבר'ה, אני מאתגר את ההומור שלכם. ואז נכנסנו למחנה הפליטים קלנדיה, למדתי שאפשר לעבור בין בתים ממש דרך קירות. ראיתי בבתים של הילדים שנאה שלא הכרתי אף פעם. הפתיע אותי אפילו, אתם לא מכירים אותי. בואו,
אבל הסתכלתי על עצמי במראה, נזכרתי איך אני נראה, ושנכנסתי דרך החדר של הילדה, והתיישבתי על הספה בסלון של בית שהוא לא שלי, וניגש אליי כתב צעיר בשם ינון מגל, והוא בא עם מצלמה ושאל אותי איך אני מרגיש. תמונה בבקשה? הם מהחיים, חברים, לא באתי לספר. אמרתי שם שאני לא מבין מה עושה נער עברי רחוק מהמולדת. הנה העדות, זה משפט מצוין, לא שלי אגב, זה משפט של מאיר אריאל. העניין שאני גדלתי ברמות, עכשיו מי שמכיר את מפת ירושלים גם יודע שזה ממש 10 דקות מקלנדיה, אז זה לא ממש רחוק. ועדיין אני לא שיקרתי, אני הרגשתי כמו נער עברי רחוק מאוד מאוד מהמולדת, ואולי אז המרחק הוא לא פיזי, ואולי המולדת זה לא דבר פיזי, לא יודע, אבל לא שיקרתי. התקשורת בכל אופן חגיגה על החייל הירושלמי שהביך את צה"ל. אפילו ראיינו את מנהלת בית ספר בויאר, אמרה שהיא יכולה להבין אותי, למרות שאני למדתי בליד"ה, מעולם לא דרכתי לבויאר. אבל היא הבינה. שר הביטחון הודיע שלא יכניסו יותר תקשורת עם חיילים, ואבא שלי חזר מבית הלוחם ואמר שהחבר'ה שם שאלו אותו איך הבן שלו מדבר ככה. אמא שלי בשביל לעודד אותי שמרה לי טור של מאיר שלו שהוא כתב על הנער העברי, והוא משבח את העברית שלי ואת ההומור הדק והמריר, ואני עד אותו רגע מעולם לא חשבתי על עצמי כמריר. אחרי הצבא נשארתי עוד בירושלים, נשארתי פה ללמוד משחק, גרתי בדרך בית לחם, אכלתי את הסנדוויץ' המיתולוגי של שרגא, טיילתי על הפסי רכבת שאף רכבת כבר לא תיסע עליהם, ניסיתי לשחות עוד מהגם וגם וגם הזה, אולי אני השתניתי, אולי ירושלים, איכשהו כבר לא חיכה לי פה שום דבר, ורק כשעברתי לתל אביב גיליתי שכל הירושלמים כבר שם, מזמן, שרק אני זה שמתקשה להיפרד ועוד ככה מנסה לשחות את הלימון הזה. אז אולי בגלל זה, כל פעם שאני שותה ערק עם לימון, תסלחו לי על הבדיחה, יעל, ביקשה ממני להיות מטומטם פעם אחת לפחות בקטע, אז אולי בגלל זה כל פעם שאני שותה ערק עם לימון, אני חוזר בגוף ללילות קיץ קרירים, לעמק המצלבה, לנחלאות, וקצת מתגעגע. מכסה את הצומת בו אני עומד, או שאולי זה משהו באוויר או משהו אחר, אבל מותק, את אצלי בראש. אני לא מחפש צרות, אל תכעסי, אל תדאגי, לא אתחנן, ולא אומר שלא אוכל לשכוח, ולא אתחל ואתחנן, ולא אסתיר ממך שכן. וואלק מותק, את אצלי בראש. אני לא מבקש ממך לומר מילים כמו כן ולא, אנא הביני. אין לי מקום לקרוא לך בוא לבוא. סתם התלחשתי עם עצמי, כאילו אין מי שיזכיר לי שמותק, את אצלי בראש. אז כשתתעוררי מחר יפה, הביטי בריא, ולא אהיה שם לצידך, לא אהיה קרוב, אל תופתעי. רק אהיה סקרן, אם את רואה אותך ברור כמו מי שהיית אצלו בתוך הראש.